ותלכי בשדה ותלכי בו כהלך אתה ומחשוף כף רגלך ילטף בעלי הססת ושלפי שיבולים התקרוך ותנתק קירתה או מתי ישיגך בדת טיפותיו הדופקת על כתפייך חזך צווארך וראשך רענה ותלכי בשדה הטוב וירחב בך השקט כאור בשולי הענן ונשמת את ריחו של התלם נשמו רגוע וראית את השמש בראי השלולית הזהוב ופשוטים הדברים וחיים ומותר בם לנגוע ומותר לאהוב ומותר לאהוב התלכי בשדה לבדך לא נצרבת בלהט השרפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם וביושר לבב שוב תהי ענווה ונכנעת כאחד הדשאים כאחד האדם אל תלכי בשדה לבדך לא נצרבת בלהט השרפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם וביושר לבב שוב תהי ענווה ונכנעת כאחד הדשאים כאחד האדם כאחד הדשאים כאחד האדם ב7 באוקטובר, במקרה לא היינו בבית. לניקו, בן הזוג שלי, נשבר הטלפון, אז החלטנו שיהיה זול יותר לקנות אחד באילת. אז נסענו לסוף שבוע, ככה, מעכשיו לעכשיו. לא ידענו שסוף השבוע הזה יהפוך ליותר לשנה מחוץ לבית. אני מיכל, ואני מקיבוץ נחל עוז. בשבת 7 באוקטובר היינו עם שני הילדים שלנו, בת 4.5 ותינוק בן חצי שנה, בדירת אירוח. על הקו חמותי ססיליה, שהייתה לכודה בממד, בבית שלנו בקיבוץ, עם ננה הכלבה שלנו. במקביל, ניסינו כל הזמן ליצור קשר עם הקרובים שלנו, החברים שלנו. די מהר הבנו שעבד הקשר עם נדב, החבר האהוב שלנו, האיש שחיתן אותנו, האיש שהכרנו בינו ובין ג'סי אהובתו. דואגים ומפוחדים, צפינו באימה בעומרי ולישי, יושבים אצל משפחת עידן, כשמחבלים ארורים מאיימים עליהם, ומשדרים הכל בלי בושה בשידור חי בפייסבוק. לאט לאט נחשפה הזוועה, עומרי נחטף, נדב נרצח. עוד ועוד בשורות קשות לא הפסיקו להגיע. אנחנו מבינים שהחיים כפי שהכרנו אותם נגמרו. שום דבר לא יחזור להיות כפי שהיה. ב7 באוקטובר היינו בקמפינג, במדבר, בין ערד למצדה. ב6:30 בבוקר שמענו את הבומים, וכבר הבנתי שקורה משהו אחר מהרגיל. קבוצת הוואטסאפ של צחי, שאני חבר בו, התחילה לגוש. היה ברור שתכף יגייסו אותי למילואים. שמי רונן, נולדתי וגדלתי בקיבוץ רוחמה. מעולם לא עזבתי את שער הנגב עד היום ההוא. בשעה 7:30 בבוקר החלטנו, ענת אשתי ואני, שנוסעים ליוטבתה,
פגשנו בצומת הערבה חבר של המשפחה, והשארתי את ענת והילדים איתו. אחרי פרידה מהילדים שבכו בכי קורע לב, נסעתי לרוחמה, לקחתי תיק ויצאתי למילואים, לפקד על הגדוד, להגן על המדינה. הפעם הבאה שפגשתי את המשפחה שלי הייתה ב-15 בינואר, יותר מ3 חודשים אחר כך. מאז 7 באוקטובר כבר עברנו 5 מקומות מגורים. נוודים, פליטים בארצנו. זוכרים את אלה שאינם, מתגעגעים לקהילה שלנו, שמפוצלת ורחוקה, מהבית שלנו, מתפללים לשלומם של החטופים שלנו, מתאבלים ולא מצליחים להתאבל על מתינו, אבל מקווים לימים טובים יותר, לעתיד טוב יותר. המלחמה שהחלה אז עודנה נמשכת. אחרי חודשים רבים של לחימה, אחרי חודשים רבים שלא הייתי בבית, לאט לאט מתחילים לחזור. לקלוט את חברות וחברי כפר עזה אצלנו ברוחמה. לנסות לסמן להם ולנו שיש תקווה. להאמין שקולות ילדים עוד ישמעו במשעולים, שהיום יום והשגרה עוד ישובו להיות חלק ורק שגרה בלי חירום. להאמין שכל אחד מאיתנו עוד ימצא שוב את מקומו. יחזור לחייו, ובעיקר שהחטופים, החברים, בני המשפחות, בני הקהילות שלנו, היקרים של כולנו, ישובו בריאים ושלמים לבתיהם. התכנסנו הערב בצער ובכאב, כולנו יחד. משפחה אחת, קהילה אחת, פצועים וזוכרים, מקווים ומייחלים לטוב ולתקווה. התכנסנו כאן יחד כדי לספר את הסיפור של כולנו, של היום ההוא, הנורא כל כך. היום ששינה את פניה של שער הנגב, את פניה של מדינת ישראל. כדי לספר את הסיפור של אלה שכאן עכשיו, ושל אלה שאנחנו מקווים שישובו בקרוב, של אלה שאינם ולא יוכלו לספר עוד לעולם, ושל אלה שישנם, אבל עדיין אין להם מילים. מספרים ולא שוכחים את כל מי שהלך מאיתנו, את כל מי שלא ישוב, את כל מי שחסר כל כך. שער הנגב, בואו נעשה הרבה כבוד. אם היית מגיע לטורניר שער הנגב לפני 7/10, קודם כל היית נפעם מכמות הקהל, שלא מבייש את משחקי כדורגל גם בליגה הארצית. ההוויה של ההפנינג שהיה שם, של השמחה של האנשים שיושבים בפשטות ורואים משחק, לא רק הכדורגל, גם טורניר הכדורסל והכדורעף, אירועים מחברים, מלאי ספורט ועניין מבחינת תוכן ספורטיבי. מלון! 1-0 לברור חיל! הכל היה נראה ורוד, הכל היה נראה טוב. היה לנו את אופיר שככה מאוד השקיע המון בספורט, במתקני ספורט. נפגשים כל הקהילה, לרוב זה קורה בסופי שבוע, מפגשים סביב הספורט, אם זה כדורעף, כדורגל, כדורסל, מרוצים, צעדות. זה היה ממש מקום מפגש עבור כולם. האווירה מדהימה, ספורטיבית, ידידותית, חברית. זאת הזדמנות להיפגש בעצם עם כולם, עם המון אנשים מתחום הספורט, שאנחנו לא נפגשים בשוטף לעתים קרובות. זה אזור שמאוד אוהב ספורט, זה מועצה שמאוד אוהבת ספורט, וזה מוביל אותנו בהרבה תחומים בחיים שלנו. ובשנים האחרונות זכיתי להוביל את הטורניר החשוב ביותר במזרח התיכון, את הטורניר האגדי של מועצה אזורית שער הנגב. חפלה לא חופשי! חפלה לא מוריד! ספורט באופן כללי הוא איזושהי תמונת מראה לחיים, אני מאוד מאמין בזה. זה לא רק ספורט, כל הזמן אמרנו, המטרה היא להיפגש, לעשות סביב זה הפנינג, מפגש. כיף גדול, מבחינה קהילתית, חברתית, אינטריגות, מתחים, יצרים, ויוצר המון עניין במועצה. אחרי ההלם והשוק של 7 באוקטובר, לאט לאט ראינו כמה זה אמצעי לחוסן, אמצעי לשמירה על שפיות של כולם, של התושבים. אחרי 7 באוקטובר זה היה נראה כמו הדבר האחרון שמעניין. כאילו, שאלנו את עצמנו איך נחזור להתעניין בזה, אבל מצד שני זה גם הדבר הראשון שחזרת להתעניין בו. כלומר, זה הדבר הראשון שנותן לך אנרגיות וכוחות. אז הדבר הזה הוא מאוד חשוב, להמשיך ולאפשר את הקיום של הספורט, גם ככוח משקם וגם כספורט. יש לנו ילדים שצריכים להמשיך לחיות ולתפקד ולגדול ולצמוח. אז יש לזה חשיבות עצומה מאוד גדולה בפן החינוכי, התרבותי והשיקומי.
התחלנו בדצמבר עם טורניר כדורגל לזכר הנרצחים ולמען חזרת החטופים. 1,200 איש מכל הארץ מגיעים לכפר סבא, לטורניר. והיה שם המון דמעות, המון שמחה, התרגשות, הכל. משפחות שכולות, משפחות חטופים, שחקנים שהחברים שלהם לא איתם. זה היה אירוע מאוד מרגש. הבל הבלים הכל הבל, חוץ מכדורגל. הוא כאילו השאיר טעם של עוד, אבל כל הזמן אני שומרת שזה לא יהיה שגרה. אני לא יכולה להחזיר את הטורניר הכדורגל הרגיל. אני צריכה רגע משהו אחר. אנחנו כל שנה עושים טורניר כדורסל בשער הנגב, טורניר שמאחד ומלכד את כל הסביבה ואת כל האזור. הרבה מהשחקנים היו חלק מהטורניר, הרבה מהנרצחים ומההרוגים, והחלטנו שאנחנו חייבים לעשות איזה משהו בשביל להנציח אותם. אפשר מהאנשים שנרצחו להקים 3 חמישיות שישחקו אחד נגד השני. זה היה ממש טורניר לזכר המון אנשים. הייתי צריך להנחות אותו ולא הצלחתי כל כך לעמוד במשימה. בהזדמנות זו נקרא להחזרתם במהרה של צחי, קיט, גלי, זיו, דורון, אמילי ועומרי, יחד עם שאר החטופים והחטופות. זו מכה אנושה לחברה בכלל אצלנו בשער הנגב, לענף הספורט, לכדורסל בפרט, וכמו שאמרתי, אנחנו עוד רחוקים מלהקל ולהבין בכלל מה קרה. החיים עוד לא חזרו למסלולם. לא. אני חושבת שאנחנו חייבים לצאת מזה, ואנחנו פה בשביל להמשיך לקיים את הדבר הזה, להמשיך להצליח. פתחנו שנה של חוגים חדשה, כמעט אותה כמות נרשמים. לשמוע שהחוגים מלאים זה הצלחה אדירה. בסוף שהילדים חוזרים, והחוגים מלאים, והבית ספר מלא, זאת התקומה. חימום שער הנגב לפני המשחק נגד הכוח דיסלדורף. עלו והצליחו חברים. בסוף האזור יגדל, אנשים טובים מנהלים את האזור והם חלק מהאזור הזה והם מרכיבים את האזור הזה. ובטוח שהוא יתפתח בכל המובנים, בכל האספקטים ובכל התחומים. צריך להבין שיש פה בור שהוא ילווה אותנו לעד, וצריך לתת לו את המקום שלו, צריך להבין איך עושים את זה נכון. אנחנו חייבים, בשביל אלה שלא איתנו, לבנות את הבית מחדש. אנחנו חייבים לבנות אותו טוב ובטוח ומקבל ואוהב ומחבק, כדי שהקהילות המקוריות יחזרו הביתה, שיהיו פה חיים שמחים וחיים טובים. אני חושבת שעד שהחטופים לא חוזרים, אי אפשר להמשיך. בגלל זה גם כל דבר שאנחנו עושים, גם בספורט, חייבים להזכיר את זה כל הזמן. זה אחים שלנו, ילדים וילדות שגדלו פה אצלנו בספורט גם, והם כל הזמן בראש שלנו. למצוא את הדרך להיות ראויים. לזכור ולשמור ולדבוק בחיים. ימים ושנים משאירים סימנים. צרובים השמות. הבאות הפנים. למצוא את הדרך להיות ראויים. לזכור ולשמור ולדבוק בחיים.
לפקוח עיניים כל יום מחדש, גם אם מעיין הדמעות לא יבש. הגעגוע אינסופי ולעולם לא יעזוב. הרי הוא חלק מעצמנו, בן משפחה, חבר קרוב. למצוא את הדרך להיות ראויים, לזכור ולשמור ולדבוק בחיים. ב-7 באוקטובר אנשים רבים התגייסו והצטרפו ללוחמי צה"ל, הסדירים, גם אני. עד היום אנחנו לוחמים בכמה וכמה חזיתות, כדי להשיב לחיים את חבלי הארץ שהותקפו, כדי להביא ביטחון ושקט לתושבי היישובים שלנו ובכלל. אבל לא רק חיילי צה"ל, שוטרים וכוחות הביטחון לחמו בגבורה ביום הזה. גבורת היום הזה תיזכר כגבורה מקומית ואזרחית. גבורתם של הרבש"צים ושל כיתות הכוננות של אנשי צח"י ושל האזרחים שעזבו את משפחתם ורצו אל מול האש. מסתערים בידיים חשופות ובנשקים דלים כדי להגן על הבית, בגבורה, ביצירתיות, בתעוזה ובקור רוח. במעשים הירואיים ומתוך ערבות הדדית יצאו חברי כיתות הכוננות מיישוב אחד לסייע ולהגן על יישוב אחר. במקרים רבים הם היו הראשונים שנפלו בקרב עם חילות האדם. חיילים שהיו בחופשה מהצבא מיהרו לאחוז בנשק ולצאת להגן על בתיהם מפני המרצחים. גבורת היום הזה היא גבורת היחידים. גבורה משפחתית, גבורתם של השכנים, גבורתה של קהילה, גבורת האוחזים בידית הדלת, גבורת המטפלים בפצועים, גבורת הילדים היושבים בדממה בלי ניע וגבורת הוותיקים. רבים נרצחו, נפלו ונטבחו ביום ההוא. 88 מהם חברי המועצה האזורית שער הנגב, בהם גם עובדים זרים שקשרו גורלם עם גורלנו. נזכור ונזכיר את חברינו שנפלו. נעמוד לזכרם. אפשר לשבת.
מישהו דואג לי שם למעלה בבית ליק כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות יום ולילה לאורכם עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות ניפגש בתום ימים רבים בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו אביב חלף קיץ נאסף והגשם שם. מישהו דואג לי שם למעלה בא ואסף כמה כוכבים השיב אותם אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות יום ולילה לאורכם עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות ניפגש בתום ימים רבים בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו אביב חלף קיץ נאסף והגשם שם. ממלא מקום ראש המועצה האזורית שער הנגב, יוסי קרן. לפני שיתחיל, זיכרון ותקווה בשער הנגב. אין שער הנגב בלי זיכרון ואין שער הנגב בלי תקווה. ולא יודע כמה מילים יאמרו כאן היום, אבל זה המשפט הכי חשוב שצריך לצאת מכאן היום. זיכרון ותקווה בשער הנגב. אני מקווה שכל אחד מאיתנו שיושב פה בקהל ידע לקחת את זה הלאה. קהילת שער הנגב היקרה. לפני שנה התעוררנו לסיוט שאיש מאיתנו לא יכול היה לדמיין. לאט לאט התבררו ממדי האסון. אסון שקרה בשער הנגב ובעוטף כולו, אסון שאף אחד מאיתנו מעולם לא חשב שיכול לקרות, לא לנו, לא מדינת ישראל. התמונה של הקיבוצים שלנו והיישובים שלנו כשהעשן מתעמר מעליהם לא יוצאת לי מהראש. איבדנו עשרות חברות וחברים בקהילת שער הנגב,
23 נחטפו לעזה, תחושת הפקרה, תחושה של אובדן, כאב קשה מנשוא. היום, שנה אחרי, 7 מחברינו עדיין חטופים בעזה ואנחנו לא שלמים בלעדיהם. תהליך ההחלמה לא יצלח ללא החזרתם הביתה של קיט, גלי, זיו, אמילי, דורון, צחי ועומרי. תחזירו אותם הביתה, ממשלת ישראל, תחזירו אותם הביתה, צבא הגנה לישראל, אותם ואת שאר החטופים עכשיו. ב8 באוקטובר ראינו קהילה שבורה, מפוזרת על פני כל מדינת ישראל, מטבריה ועד אילת. בכל יום מאז אנשי המועצה ואני עובדים ללא לאות כדי לנסות ולבנות מחדש. נלחמנו כדי להחזיר את ילדינו שחוו טראומה בלתי נתפסת לספסל הלימודים, לחבר אותם מחדש עם החברים שלהם ולמצוא עבורם שגרה מנחמת ככל הניתן. עמלנו למצוא פתרונות דיור, נאבקנו מול כל הגורמים בממשלה, במדינה, בתקומה, כדי להבטיח שקהילות שער הנגב על כל צרכיהם יקבלו את התמיכה שמגיעה להם, ולפעמים גם מול חומה של אטימות וניתוק. כבר באותו הבוקר של השבת השחורה עם קבלת הבשורה הנוראית על נפילתו של חברי אופיר ליבשטיין והמינוי שלי לממלא מקומו כראש מועצה, הבנתי שמשימת חיינו כעת היא החזרת התקווה והתנעת תהליך של איחוי ובנייה מחדש. מאז כל שעל וכל צעד שעשינו כיוון אותנו עוד קצת למעלה, להרים את הראש ולהתמודד. אני עומד כאן היום, שנה אחרי, לצד כאב מאוד גדול, הלב מתמלא בגאווה. הרצון של כולנו לחזור להיות ביחד נתן לנו כוח, כוח שצמח לחוסן ואהבה שאנחנו מוצאים בליבנו כל בוקר מחדש. אנחנו קהילה אחת, אנחנו משפחה אחת, ויחד אנחנו בונים את שער הנגב מחדש עד שנחזור להיות המקום הכי טוב בעולם. אני רוצה לנצל את ההזדמנות לשלוח מכאן חיבוק לרשויות הצפון שעדיין פזורות ברחבי כל הארץ. מי כמונו תושבי העוטף מבינים לליבם ולקשיים האדירים איתם הם מתמודדים. חשוב לי מאוד שגם הצפון ידע שהם לא לבד, אנחנו איתכם במאבק על החזרת הביטחון ותחושת הביטחון בכל גבולות מדינת ישראל. עברנו כברת דרך יחד, ראינו בתוך קהילת שער הנגב הסולידריות והקרבה מציירים לכולנו מציאות חדשה. השבוע הגיעו 20 משפחות מכפר עזה לביתן החדש בקיבוץ רוחמה. הידיעה שתושבי כפר עזה חוזרים הביתה לשער הנגב מרגשת אותי כל יום מחדש, גם ההתגייסות של קיבוץ רוחמה שפתחו את ביתם וליבם לקהילת כפר עזה. קהילות ששבו הביתה במהלך החודשים האחרונות בונות את חייהן מחדש. זה לא קל. יש עוד המון חשש, יש המון סקפטיות, במיוחד שקולות המלחמה, וכולנו שמענו את המסוקים היום. כשקולות המלחמה המתמשכת בעזה עוד נשמעים היטב כל היום וכל הלילה. בערבי שבת, במוצאי שבת, אני מגיע לעצרת בצומת הקשתות, לעצרת שלנו. אני רואה את קהילת שער הנגב נלחמת ללא הפסקה להחזיר את חברינו הביתה. אני רואה לעתים איך המפגש הזה מחזיר לאנשים את הצבע ללחיים. מאחד אותנו כקהילה. אנחנו נחושים לבנות את עצמנו מחדש. יש לנו מטרה אחת ואנחנו דבקים בה. להחזיר את חברינו הביתה ונבנה עתיד לילדי שער הנגב, לדור העתיד שלנו. יש לנו עתיד נהדר. תזכרו את זאת תמיד. תזכרו תמיד שבמקביל לעתיד שלנו, הכאב שלנו אמיתי, אבל זה גם הכוח שלנו, קהילה של קהילות. ביחד נמשיך לצמוח מתוך האפר והאפר, נהפוך את הצער לעשייה, את האובדן לבנייה ואת הסיוט הזה חזרה לחלום שכולנו חיינו אותו לפני 7/10. אני רוצה להודות לצוות המתנ"ס, ללילך מנהלת מחלקת התרבות, צוות מחלקת התרבות על ההפקה של הערב הזה. תודה לכל מי שעסק במלאכה המורכבת של שימור הזיכרון וההתמודדות המשותפת שלנו כקהילה. באותה שבת ארורה הגעתי לחמ"ל המאולתר בקיבוץ רוחמה לראשונה כממלא מקום ראש המועצה. כמה מעט ידעתי על השנה שתעבור על כולנו, כמה מעט ידענו כולנו. למרות הכל ובזכות הכל, אני מאוד גאה בדרך שעברנו. אני גאה בדרך בה אנחנו בונים את העתיד, ואני גאה בדרך שעוד נעבור ביחד. תחזירו לנו את החטופים ונוכל לחזור לשגשג. תודה לכל מי שהגיע היום בערב.
תודה לקהילת שער הנגב שהם הבית שלי והם הבית של כולנו. תודה. אוי ארצי מולדתי, הלוואי והיה פה אחרת. בדרכך את אומרת, קשה לי מאוד. עדים האדמה, את עובר בנים התוספת. חלקם סיימו רק בית ספר, חלקם יצאו רק לרקוד. והחיוך שלך ישוב, ואיתו שלנו גם. איך תמיד את למרות הכל, איך תמיד את לעולם. ואת יפה לי בטירוף, אני אוהבת אותך קטנה. געגוע לתמימות, דמעות נופלות על החומה. נבנה מכאן הכל, נלחם עבורך בידיים. מלאכים בירוק גוררים את השמש של השמיים. בין החלב והדבש והאש הבטתי בך, כמו שיר של אריק ושלום. את יפה כל כך, והחיוך שלך ישוב, ואיתו שלנו גם. איך תמיד את למרות הכל, איך תמיד את לעולם. ואת יפה לי בטירוף, אני אוהבת אותך קטנה. געגוע לתמימות, דמעות נופלות על החומה. ולפעמים זה לא פשוט, אבל ככה זה לאהוב אותך. בך נולדתי, בך אמות, מכל זווית אני שלך. אוי ארצי מולדתי, הלוואי ויהיה פה אחרת. בדרכך את אומרת, קשה לי מאוד. השיר הבא נקרא יש לך אותך. זה שיר ששמעו אותו בבת מצוות, בחתונות, וגם בקורס של תצפיתניות האלה מבסיס ניר עוז. סיום הקורס, השיר הזה מתנגן, הוא התנגן באירועים שמחים ומעצימים. ובמלחמה הוא קיבל זווית אחרת, נאלצתי לשיר אותו בהלוויות ובטקסים. וגם כאן אני רוצה להקדיש אותו לחטופות שלנו, ולשיר אותו בתפילה עמוקה, שהן תחזורנה יחד עם כולם, שכולם יחזרו הביתה, ונוכל להתאבל ולסיים את האירוע הזה עם קצת תקווה ואור להמשך. שמעתי שהלב שלך קורא לך, צמא לצאת לטרוף את העולם. זה לא תמיד פשוט, וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש על מה שאת.
נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, זה ג'ונגל מסוכן ומאיים, וגם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה, את חזקה כמו לביאה ואת תדעי להילחם. את חזקה ואת תדעי להילחם. לכי עכשיו לזרוח כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה יכאב קצת, מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד. וגם אם תהי שם לבד, לבד כל כך, תדעי שתמיד יש לך אותה. אולי תתעייפי שם על הדרך, יש נפילות וזה יכול לשבור, ומי שתאהבי כל כך ישכח קצת לפעמים, זה מרסק את הלב אבל זה יעבור. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, זה ג'ונגל מסוכן בלי תמרורים, אבל את תמצאי את האמת שלך, את תלמדי להיות מלכה בעולם של נמרים, כי את מלכה ולא חשוב מה אחרים. לכי עכשיו לזרוח כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה יכאב קצת, מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד. וגם אם תהי שם לבד, לכי עכשיו לזרוח כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה יכאב קצת, מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד. וגם אם תהי שם לבד, לבד כל כך, תדעי שתמיד יש לך אותה. יש לך אותה. יש לך אותה. תרקדי, השירים עושים לך טוב, כולם חברים כאן, אחים אחיות. תרקדי, תעופי בלי לחשוב, פה ושם תרגי קצת, תשמרי לך כוחות, אולי תברחי. אין לנו זמן, אולי תברחי. הם עוד מעט כאן,
תשמעי צליפות הדשא, חוטי עשן, תרוצי מהר את נגד הזמן, שריקות העדף, עמודי ענן, אל תעצרי אני בדרך מימיה, את בטח רוקדת לך שם, את בטח רוקדת לך שם, תרקדי אל תדאגי זה הנוף, שכלום לא יזיז לך, גם לא אש הקרבות, תרקדי נתראה בקרוב, כולם מחכים לך רק עוד כמה שבתות, אל תדאגי את עוד מעט כאן, ואם תשמעי צליפות הדשא, חוטי עשן, תרוצי מהר את נגד הזמן, שריקות העדף, עמודי ענן, אל תעצרי אני בדרך ומיה, בטח רוקדת לך שם, את בטח רוקדת לך שם, תודה ללהקת המחול אור השמש. רקדנית הלהקה מירה שטל נרצחה בביתה בכפר עזה. הריקוד הוקדש לזכרה ולזכרם של כל אלה שנרצחו ונפלו ב7 באוקטובר. בשם המשפחות השכולות, יונתן שמריז מכפר עזה. למקום הזה שבו אני עומד עכשיו קראתי בית במשך כל חיי. כאן התחנכתי והתבגרתי, כאן צברתי זיכרונות ילדות מתוקים. הייתי כאן כשהחול כיסה את הכל, לפני שהניחו את היסודות לרוב הבניינים פה. אני עומד כאן עכשיו והתחושות הן שונות לגמרי. הנופים לא מוכרים, ריחות זרים, והקולות קולות של שבר. התכנסנו כאן היום כי ב7 באוקטובר איבדנו חברים ובני משפחה. איבדנו קהילה, איבדנו את הביטחון והאמון במי שהיה צריך להגן עלינו. איבדנו את הבית. האובדן הזה לא היה אירוע בודד, הוא היה תהליך. תהליך שיכולנו לעצור פעם אחר פעם. בכיתה ח' באמצע אימון כדורסל נקלענו למטח קטלני. סטודנט שעמד לא רחוק ממני נפגע ומת מפגיעה ישירה. ראיתי הכל. המוות ליווה אותנו כל החיים, ואנחנו קיבלנו אותו. התרגלנו לסכנה, התעלמנו ממנה וחיינו לצידה. הכנו תוכניות פינוי לשעת חירום, ביצרנו את הגנים, הקמנו צוותי צח"י, חירבו את הנוף שלנו עם חומות בטון בכבישי הגישה בכדי שנרגיש תחושת ביטחון מזויפת.
כולם החמיאו לנו, הם קראו לנו עורף חזק, ואנחנו הסתגלנו. הלכנו שאמרו לנו ללכת, חזרנו כשאמרו לנו לחזור, לא שאלנו שאלות ולא קיבלנו תשובות. המציאות הזאת נגמרה. לפני שנתחיל לשקם את הבתים והנופים, לפני שנתחיל לטפל בעצמנו כקהילה, כמשפחות וכבודדים, לפני כל אלה צריכה להיות כאן הפקת לקחים והסקת מסקנות. ועדת חקירה ממלכתית היא צו השעה, כי הגיע הזמן שנקבל תשובות. הגיע הזמן שנדע מה קרה כאן, כדי שנוכל להבטיח שמי שאחראי ישלם, שנוכל להבטיח שזה לא יקרה שוב. שנה אחרי שהמועצה שלנו נכבשה, שנה אחרי שאיבדנו כל כך הרבה יקירים, אנחנו עומדים בפני ברירה היסטורית. אנחנו יכולים להיות מובלים, לתת שוב לאחרים לקבוע עבורנו, או שאנחנו יכולים להתאחד כקהילה ולעצב את העתיד הזה בעצמנו. הרגע הזה גדול מכל מחלוקת רגעית שיש בינינו. הוא יקבע איך ייראה הנגב המערבי ומי יחיה בו. אנחנו חייבים להבטיח שהילדים שלנו ירצו להיות חלק ממנו. ולפני התשתיות והתוכניות, זה יקרה רק עם החזרת האחים והאחיות שלנו, שנחטפו מהמיטות שלהם למנהרות בעזה. הם זועקים אלינו מעומק האדמה, ואנחנו חייבים לעשות יותר למענם. בלעדיהם לא תהיה תקומה. אנחנו נשקם את שער הנגב, נבנה מחדש את הבתים, נשקה את השדות, נשקם את הקהילה. הקולות והריחות של הילדות שלי, שהפכו את המקום הזה לבית, יחזרו. רק לדבר אחד אסור להסכים. אסור להסכים שיהיה כאן 95% גן עדן ו5% גיהנום, כי 5% זה יותר מדי. השקט בדרום לא נשמע, אך בין פגז למשנהו השקט הוא רב, ויכולתי לשמוע שכנה מתייפחת ואת ליבי הרעב וחרדת הילדים. איך יכולנו להתפשט ולאהוב בצל הדי המלחמה, מחכים לתמונות הזוועה של היום שאחרי. השקט בדרום לא נשמע, אך בין אתמול למחר החושך הוא רב, ויכולתי לראות צללית של אצבע חלום ואת גופי העייף ואותך. איך יכולנו להירדם ולחלום את נתיב הבריחה, מחכים לקולות האימה של הנפץ הבא. איך יכולנו להתפשט ולאהוב בצל הדי המלחמה, מחכים לתמונות הזוועה של היום שאחרי. השקט בדרום לא נשמע.
תודה רבה לאלון מילנר מקיבוץ ארז ולאור שושן שליווה בגיטרה וגם הלחין את השיר. ב7 באוקטובר חדרו לביתנו, רצחו, טבחו והרגו ופצעו, אבל למרבה הזוועה גם חטפו אנשים לא מעטים. בסך הכל נחטפו 251 מבתיהם, ממסיבות, מכבישי הדרום ומבסיסי הצבא. 370 ימים עברו מאז. 101 חטופים וחטופות עדיין כלואים במנהרות חמאס בעזה. ממש כאן, מעבר לגדר. בהם 7 חטופים תושבי שער הנגב. 2 מהקיבוץ שלי, נחל עוז. עומרי מירן וצחי עידן. ו5 מכפר עזה. גלי וזיוי ברמן, אמילי תהילה דמרי, קיט סיגל ודורון שטיינברכר. נמשיך לזעוק להשבתם המיידית של החטופים החיים, לשיקום ולהחלמה שלהם ושל אלה שכבר שבו, ולהבאתם לקבורה של החטופים שנרצחו ושגופותיהם מוחזקות בידי חמאס. בשם משפחות החטופים, תישא דברים ימית אשכנזי, אחותה של דורון שטיינברכר. ימים, 370 ימים באוקטובר. אחרי 370 ימים, שבהם עומרי, צחי, גלי, זיוי, אמילי, קיט ודורונה שלי עדיין מוחזקים בשבי חמאס. אני עומדת פה על הבמה, מולכם, שכנים, חברים, שותפי גורל מקהילת שער הנגב, ומרגישה שאין לי מה להגיד. מה עוד נותר לנו להגיד אחרי שחלפו 370 ימים מאותה שבת נוראית, שהפכה את עולמנו, נשמטה האדמה תחת רגלינו ושינתה את חיינו ואותנו לעד. אני מסתכלת בתיקיית הנאומים שלי במחשב, שלצערי רק הולכים ומצטברים, וחוזרת אל נאום שנאמתי ב6 בנובמבר 2023, ביום ה-31 למלחמה, בעצרת של יישובי העוטף מול משכן הכנסת. אני רוצה לצטט. תמיד שאלו אותי איך אתם חיים שם. הייתי עונה להם בביטחון מלא, אתם לא מבינים, כפר עזה זה בית, עוטף עזה הוא האזור הכי יפה בארץ. כולכם מכירים את המשפט הקבוע שלנו, 95% גן עדן ו5% גיהנום. 20 שנה של סבבים חוזרים, כשכל פעם מחדש, מתוך אהבה מסנוורת לאזור, לבית, למדשאות, לשורשיות ולקהילתיות שלנו, לעבר, להווה ולעתיד שלנו במקום הזה, היינו מחכים שהסבב ייגמר ונחזור הביתה, כי הבטיחו לנו שעכשיו בטוח, שמוטטו את שלטון חמאס, פגעו בו אנושות ואנחנו בטוחים שוב. מכשולים על מכשולים, מיגונים על מיגונים, ומיליארדים על מיליארדים שהושקעו כדי שיהיה לנו ביטחון, שנרגיש שאנחנו מגדלים את הילדים שלנו במקום הבטוח בעולם. אבל בשבת השחורה שום דבר לא הגן עלינו, שום דבר לא עזר. והתעוררנו לבוקר שחור שהוא 100% גיהנום. והיום, שנה חלפה מאותו הנאום. התחושות הן אחרות. האופטימיות הזהירה שאפפה את כולנו בשיחות על עסקה ובתקווה שסוגיית החטופים תסתיים מהר, התחלפה בפחד. פחד להיות ההותר לפרסום הבא. ובתסכול וכעס עמוקים על שאנחנו לא מצליחים להשיב את האחים והאחיות, ההורים שלנו הביתה. אני עומדת פה לפניכם, על הבמה, במועצה שלנו, בבית שלנו, במקום בו נולדתי וגדלתי, במקום בו חלמתי לגדל את ילדיי, על אדמת הנגב הצפוני הקדושה והמגואלת בדם, ערב לפני כיפור. יום בו מבקשים סליחה בין אדם לחברו, כי רק ככה ניחתם לטובה בספר החיים. כולנו צריכים להיות טובים יותר ולבקש סליחה. ואני רוצה לבקש סליחה. סליחה מנרצחי השבת השחורה ובני משפחותיהם, על שמתוך אהבה עיוורת ותמימות אופיינית לקיבוצניקים לא האמנו, או סירבנו לקבל את ההתראות והסימנים המקדימים לאסון הגדול ביותר שידעה מדינת ישראל. סליחה מחיילי הסדיר והמילואים והמשפחות הרבות מדי שהצטרפו למעגל השכול. סליחה ממשפחות החטופים ומ101 החטופים והחטופות עצמם, על שאתם עדיין שם, על שעדיין לא הצלחנו להחזיר אתכם הביתה, מי לשיקום ומי לקבורה ראויה.
בנאום שנשאתי במפגן האפיפוניאדה ב9 בנובמבר, סיימתי את נאומי בשירו של שלמה ארצי. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. תתארו לכם עולם יפה, עיר בתוך החושך, עולם פשוט, תתארו לכם קצת אושר. ואני מבקשת מכם, קהל, לעצום רגע עיניים ולתת לעצמכם רגע ולדמיין. לדמיין את עומרי, צחי, גלי, זיוי, אמילי, קיט ודורון שלי חוזרים אלינו. אני מדמיינת את האיחוד עם דורון כל הזמן, כל לילה לפני שאני הולכת לישון. כי אני יודעת כמה אני מחכה לאיחוד ולחיבוק עם דורון, כי רק חזרתה אלינו תאפשר לי להרגיש אושר. ורק חזרתם אלינו, רק האיחוד והחיבוק איתם, יהיו שמש גדולה בתוך כל החושך, ויאפשרו לנו להתחיל לשקם את עצמנו. ודורונה שלי, אני רוצה לפנות אלייך מפה, לשלוח לך כוחות, להמשיך להילחם, אנחנו נלחמים. אני מקווה שמשהו מגיע אלייך ושאת גאה בי. כבר יבשו עינינו מדמעות, ופינו כבר נותר אילם בלי קול. מה עוד נבקש, אמור מה עוד, כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. יש מפרש לבן באופק, מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לא יהיה. באים בחלונות הערב, עוד נרות החג רועד, כל שנבקש לא יהיה. לא יהיה. כל ענות אני שומעת, כל שופר וכל תופים, כל שנבקש יהי. לא תשמע בתוך כל אלה, גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לא יהי. בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לא יהיה. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב אלום, כל שנבקש לא יהיה. ארצנו או כוכב, כל שנבקש לו יהיה. אז תן שלווה ותן גם כוח, לא קורא לשנואב, כל שנבקש לו יהיה.
תודה למקהלת מרכז הקליטה איבים. לאחר אירועי 7 באוקטובר, החליפה המקהלה את שמה ללב אופיר, על שם אופיר ליפשטיין. הלהקה הוקמה בשותפות עם המועצה האזורית שער הנגב, כחלק ממיזם ארוך שנים של יצירת חיבורים בין ילדים ונוער עולים של מרכז הקליטה באיבים, וילדים ונוער מיתר יישובי המועצה. גם זה היה אחד החלומות של אופיר. הוא זכה להגשימו ולראות את המקהלה משתלבת בפעילות הקונסרבטוריון של המועצה. אני מתכבד להזמין את גברת היידי גנטוורק, הנשיאה והמנכ"לית של הפדרציה היהודית של סן דייגו. היידי עומדת כאן היום כנציגה של קהילה שהיא לא רק שותפה ארוכת שנים של המועצה, אלא משפחה אמיתית. הקשר בין קהילת סן דייגו וקהילת שער הנגב נמשך כבר 26 שנים, והוא מבוסס על עזרה הדדית, מחויבות וכבוד. הפדרציה היהודית של סן דייגו ברשות היידי הובילה את התמיכה והסיוע לקהילת שער הנגב, בימים הקשים מאז ה-7 באוקטובר, תוך שהיא מזכירה לנו שוב ושוב שאנחנו לא לבד. היידי וקהילתה ממשיכות להיות לנו מקור לתקווה, לעוצמה ולהשראה. מס היידי גנטוורק. לעמוד לצדכם היום זה גם קשה וגם כבוד גדול עבורי. אני מגיעה אליכם עם עוד 2 מנהיגים מהקהילה היהודית בסן דייגו, ואיתנו מביאים את האבל, האהבה, התמיכה והתקווה שהקהילה שלנו שולחת. מה שקרה כאן ב-7 לאוקטובר אולי קרה במרחק 12,000 קילומטרים מהבית שלנו, אבל באותו בוקר הקרקע נשמטה תחת רגלינו, ומאז העולם שלנו לא חזר להיות אותו דבר. את המשך המילים שלי אני אומר באנגלית כדי שאוכל לבטא את עצמי טוב יותר. It was only 6 months before that hundreds of us celebrated our partnership with you in your homes, sharing a meal and friendship and dancing under the stars at Lag BaOmer. The 25 years of our partnership, of being one family, meant that October 7th was personal for us. San Diego's DNA is part of Sha'ar HaNegev, just as yours is part of ours. When Lior Niski called me early in the morning of October 7th, in the midst of chaos and terror, to tell me about Ophir, he did that because he did not want me to hear about my friend on the news or through someone's Facebook post. That's what family do for one another. In San Diego, 3 days after the attack, nearly 5,000 people gathered in the rain at our JCC, our matnas, in a solidarity vigil. We ached for you, and it was the first of many times this year when our entire community has stood together in unity because of the connection that we feel to you. We have also at times ourselves felt alone, isolated, shocked by the rapid rise of frightening anti-Semitism, horrified by the indifference and the outright hostility we see from people we thought we knew. Today in America, we feel we are often living in a parallel universe. We may once have thought of ourselves as American Jews, but it is clear today that we are Jewish Americans. Our ability to safely and proudly live joyful Jewish lives is completely tied up with the fate of Israel and her people. Ever since the afternoon of October 7th, we've wanted to be able to hug our friends, bring supplies, offer comfort, cook meals. It was hard to be so far away. As soon as the leaders of the municipality said we could come, we came to you to learn, to bear witness, to do whatever we could to show our support and to bring your stories home. We also brought Sha'ar HaNegev to San Diego. The 3 delegations that we were able to host this year were deeply healing and important for our community. Seeing your teens arriving from the airport and jumping in and dancing and singing along with our students and teachers brought me and every other person there to tears. We can't wait for the next group to arrive in just a few weeks. The remarkable group of 17 young adults that visited us, who were able to reclaim a little bit of who they used to be, gave me and all of my colleagues hope for the future of Israel and for the future of Sha'ar HaNegev. And it was a blessing for us to host 17 social workers
who came to San Diego to find the space to take care of themselves and to breathe so that they could return replenished and ready to continue their essential work. Many mornings I start my day texting with someone in Sha'ar HaNegev, people who have become some of my most cherished friends, working on projects together that will help build a stronger future for the region, checking in on the latest news, planning a visit. And every day as I walk into my office, I walk by the pictures of Emily, Doron, Keith, Omri, Tzachi, Ziv, and Gali, which we have displayed in our lobby. We know that Sha'ar HaNegev will not be whole until they are all home, and we will continue to tell their stories as often as we can. We understand that the recovery and the rebuilding of Sha'ar HaNegev will not be measured in months, but in years. אני כאן כדי לספר לכם שהמשפחה שלכם בסן דייגו תעמוד לצדכם כשותפים במלאכה המקודשת הזו. אני מחכה עד שנחזור עם 360 אנשים בפעם הבאה לאכול צהריים אצלכם, לבנות חברויות ארוכות שנים ולרקוד תחת הכוכבים. ביחד נתאבל איתכם וביחד נחלום איתכם. תודה לאיידי. נזמין שוב אל הבמה את בוגרי הקונסרבטוריון של שער הנגב. הבוגרים חסרים את קלידן הלהקה יובל בויום. הוא נרצח בכפר עזה ב-7 באוקטובר. הסוף הזה הוא ההתחלה, נתראה בגלגול הבא. כבר 4 שבועות מאז שטפוני ימיים, לא זורחת השמש, לא דולקים השמיים, מעבר לכל החלומות ההזויים, אין תרופה שתרפא געגועים. אישה תמצאי לך נחלה, תמרי על מעבר לחלל, כי גם הסוף הזה הוא ההתחלה, נתראה בגלגול הבא. בכל יום אני קורא שיר אחד שכתבת, אבל רק אחד בשביל שלא ייגמר לי, וזה עולם משוגע כמו השיר שאת, והלב שנתפס עדיין לא השתחרר לי.
ב7 לאוקטובר הייתי בבית, מרחק של 5 בתים נכנסו מחבלים לבית. קמתי מההודעות בטלפון שלי, הודעות של ים, איפה את, הכל בסדר. התעוררתי, שמעתי את היריות ממש מחוץ לבית שלי, ממש פחדתי. ישבנו מול הטלוויזיה וצפינו מה קורה, ובעיקר דאגה ופחד. ואז החלטנו שאנחנו מתפנים באותו רגע. יצאנו ב7:30 בערב לאזור המרכז, שנהיה שם כמה ימים, ואז נתפנה למלון נורמלי. היה תחושה לא נוחה, תחושה של להיתקע בבית שהוא לא שלך, תחושה של אי-ודאות, לא ידעתי מתי אני אחזור, איך אני אחזור, הייתי מעט בגדים, מעט דברים, וזה הרגיש ממש להיות כמו פליטים, כמו לצאת מהבית. בעצם אנחנו היינו בחוף דור לחודש הראשון אחרי המלחמה, ומה שעזר לי להירגע שם בעיקר זה הים, והייתי שם הרבה. ואז כשהגענו לרמת רחל, חזרנו לכולם, לכל הקיבוץ, והיה נראה כאילו הקיבוץ עוד פעם שלם. התפצלנו ככה בני המושב, חלק לירושלים וחלק למרכז, לרמת גן. היינו ככה כל המושב, בהתחלה קצת בלגן, היינו מאוד מבולבלים, ומשהו מאוד מהר הכניסו לנו מדריכים שהיו איתנו, שיעזרו לנו, בין אם זה לדבר איתנו, לארח לנו את הזמן, לצחוק איתנו, כאילו מקום לשתף, להרגיש הכי בנוח, גם להעביר את הזמן במלון. כולם פשוט היו מפורקים. עדיין היינו בתוך הטראומה, הלחימה עדיין נמשכה. אנחנו פשוט הבנו שאם לא יהיה מבוגרים בשטח, בתוך הסיטואציה הזאת, אנחנו מאבדים את הנוער ומשם אנחנו נאבד את כולנו כקהילה. הבנו מהר מאוד שמה שאנחנו צריכים זה למצוא לכל נער ונערה את קרן האור הפנימית שלהם, את העוצמה הפנימית שלהם כדי לצמוח מתוך אובדן ומתוך טראומה למקומות של הנאה פנימית והשפעה אמיתית. אמרנו למדריכים ואמרנו לנערים, תגידו לנו מה הוא הקרן אור שלכם, איפה אתם חזקים, אנחנו נמצא לכם את המקום להיות שם ופשוט לנצוץ ולזרוח. מבטיחה ש... צחי! כבוד! צחי! כבוד! צחי! כבוד! הפרחים ישובו לפרוח, תראה שיהיה טוב, יהיה טוב. אני מאוד אוהב את הפעילות של הסחי, שהולכים לאנשים לבית ומחלקים להם אוכל כי אין להם, ואנחנו מארגנים אותם לשבת, וזה מאוד כיף גם להרגיש את זה שאתה עוזר לאנשים שאין להם, ואני ממש אוהב את זה. זה הכי מרגש בעולם, שאתה דופק למישהו בדלת והוא לא יודע בכלל מי אתה, פתאום אני שמעתי איזה ילדה קטנה מתלהבת, או איזה אימא שפתאום שמחה לקבל את האוכל הזה, וזה כיף. יש לנו פעילויות שונות על כל מיני נושאים, ואת הגל שלי, שאנחנו נוסעים כל ימי שלישי לחוף, ובאמת לומדים לגלוש. כל הפעילויות האלה בעצם נתנו לנו מסגרת סוג של, ולא להשתעמם בבית ולהקשיב לבום. אני מביא לכם פטיש, מסמרים, העבודה כזאת יפה. מה מסמרים? הפעילויות נותנות חוויות שונות עם החברים ומעשירות באמת, וזה כיף להתנסות בדברים חדשים. אני מרגיש שהמדריכים ממש יכולים לעזור לי בקשיים, בכל מיני דברים שאני צריך. אם קרה לי משהו, אני יכול לשתף אותם בכיף. זה נתן תחושה של ביטחון, שמישהו רואה אותך, שמישהו מסתכל עליך, שמישהו פה באמת בשבילך, וזה הכי מעודד והכי מרים לנו בעולם. אנחנו חייבים את זה לבני הנוער שלנו, אנחנו חייבים את זה לילדים שלנו. אנחנו חייבים את זה כדי לייצר פה מבוגרים משמעותיים לעתיד, כדי לייצר מנהיגות חדשה. כדי לייצר כוח אמיתי אזורי. זה העתיד של הילדים שלנו. השנה החולפת התאפיינה בעיקר בחוויית הפינוי, אובדן הבית, מצב שקשה מאוד להתמודד איתו. אפילו הבן הפרטי שלי, בן ה-15, עזב כעבור שבועיים לבדו את מקום הפינוי ששאר המשפחה הייתה בו, ביוטבתה, הוא בחר לחזור מיד לרוחמה. אבל ביישובים רבים זה לא היה אפשרי, ורבים מאיתנו עדיין עבדים, פליטים בארצם. אפילו את הבגדים לערב הזה קניתי במיוחד, כי הבית שלי, הרכוש שלי, הבגדים שלי, הכל חולל. אני בטוחה שיש כאן רבים שמזדהים עם זה. אבל באותה מידה שהרגשנו אובדן, פליטות וקושי, התגלה גם חוסן עצום. התגלתה ערבות הדדית שאין לה שיעור, של היישובים במועצה, של עם ישראל בכלל. למרות היעדרות מן הבית,
הצליחו כל יישובי המועצה לשמור על השנה הזאת ברצף, על החקלאות, הרפת חלבה והשדות עובדו כל השנה באמצעות מתנדבים מכלל עם ישראל, והמראה של ההתנדבות היה מרגש ונוגע ללב. בזכות החוסן הזה, בזכות העובדה ששער הנגב היא הלב, בזכות הקשר למקום ולאנשים, כך שגם שמי שרחוק עדיין מחובר. בזכות החקלאות החורשת עד התלם האחרון, והיזמות שעולה על כל דמיון, עוד נוכל ונקום ונמשיך להחזיק בתקווה. עולם מוזר, כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה. מה יהיה מחר? אין איש יודע. מירי מסיקה, עם בוגרי הקונסרבטוריון ועם כולנו, שיר תקווה. היום הזה הוא התחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד, ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד, אם לא עכשיו אולי עוד שנה. תחשוב אתה יכול אחרת, ותשובה לשאלה בתוך החיים מסתתרת. אל תפחד עכשיו, כי לא עבדה לך דרך. אל תפחד עכשיו, אם לא היום אולי עוד שנה. עולם מוזר, הוא לא שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה. ומה יהיה מחר? איש יודע. היום הזה אתה ראשון, בעצמך אתה בחרת. ביום הזה הניצחון, בעצם זה שלא נשברת. אל תתייאש עכשיו, האמונה אותך שומרת. אל תתייאש עכשיו, גם אם חלפה עוד שנה. עולם מוזר, כולו שלך, כשהתקווה בלב בוערת. יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה. ומה יהיה מחר? עולם מוזר, כולו שלך, כשהתקווה איתך נשארת. יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת. אל תאבד אותה, תשמור עליה.
מסיקה לבוגרות ובוגרי הקונסרבטוריון. נסיים את האירוע בשירת ההמנון הלאומי, התקווה. כל עוד בלב הפנימה נפש יהודי הומיה ולפתם מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים. תודה שבאתם.